אז יש שם קנגורו קטן. כן, הגור הזה הוא בן כשבעה חודשים, הוא כבר יוצא ונכנס. אז רגע, אז למה אבל הרגליים בחוץ ולא כל... צפוף כבר, חלס. אז רגע, איפה הראש של אבא, הוא יכול לנשום שם בפנים? כן, צריכה את החמצן שלהם, היא נמוכה משלנו, ולכן הם הרבה פעמים רואים אותם עם הראש בפנים, לא בחוץ, אבל הם מסתדרים מצוין. הכיס גם לא סגור, הרמטי. פתח לצלם.